יחזקאל, פרק כ"ו. ויהי בעשתי עשרה שנה, באחד לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור. בן אדם, יען אשר אמרה צור על ירושלים, האח, נשברה דלתות העמים, נשא בה אלי, אם מלאה הוחורבה. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך צור. והעליתי עלייך גויים רבים כהעלות הים לגליו, ושיחתו חומות צור, והרסו מגדליה, ושיחתי עפרה ממנה, ונתתי אותה לצחיח סלה. משטח חרמים תהיה בתוך הים, כי אני דיברתי, נאום אדוני אלוהים, והייתה לבז לגויים, ובנותיה אשר בשדה בחרב תהרגנה, וידעו כי אני אדוני. כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני מביא אל צור נבוכדרצר מלך בבל מצפון, מלך מלכים, בסוס וברכב ובפרשים, וקהל ועם רב. בנותייך בשדה בחרב יהרוג, ונתן עלייך דייק, ושפך עלייך סוללה, והקים עלייך צינה. ומחי קבלו ייתן בחומותייך, ומגדלותייך ייטוץ בחרבותיו. משפעת סוסיו יחסך אבקם, מכל פרש וגלגל ורכב תרעש נחומותייך. בבואו בשעריך כמבואי עיר מבוקעה. בפרסות סוסיו ירמוס את כל חוצותייך, עמך בחרב יהרוג, ומצוות עוזך לארץ תרד. ושללו חילך, ובזזו רכולתך, והרסו חומותייך, ובתי חמדתך ייטוצו, ואבנייך ועצייך ועפרך בתוך מים ישימו. והשבטתי המון שירייך, וכל כינורייך לא ישמע עוד. ונתתיך לצחיח סלע, משטח חרמים תהיה, לא תיבנה עוד, כי אני אדוני דיברתי, נאום אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים לצור, הלא מכל מפלתך, בענוק חלל, בהרג הרג בתוכך, ירעשו האיים? וירדו מעל כסאותם כל נשיאי הים, והסירו את מעיליהם, ואת בגדי רקמתם יפשוטו. חרדות ילבשו, על הארץ ישבו, וחרדו לרגעים, ושממו עלייך. ונשאו עלייך קינה, ואמרו לך, איך אבדת נושבת מימים? העיר ההוללה, אשר הייתה חזקה בים, היא ויושביה, אשר נתנו חיתיתם לכל יושביה. עתה יחרדו האיים יום מפלתך, ונבהלו האיים אשר בים מצאתך. כי כה אמר אדוני אלוהים, בתיתי אותך עיר נחרבת, כערים אשר לא נושבו, בהעלות עלייך את תהום, וחיסוך המים הרבים. והורדתיך את יורדי בור אל עם עולם, והושבתיך בארץ תחתיות כחורבות מעולם את יורדי בור, למען לא תשבי, ונתתי צבי בארץ חיים. בלהות אתנך ועינך, ותבוקשי ולא תמצאי עוד לעולם, נאום אדוני אלוהים.